אז אני מכיר הרבה רווקים תל אביבים, פחות או יותר בני גילי, אני הייתי בן 40. האם, והם יוצאים לשידוכים, חלקם מתחזקים, חלקם פוגשים, האם יש לרב איזושהי נקודה, מה צריך לחפש? מה לחפש? מה, איפה? איפה? כי אני רואה, מחפשים, הולכים לאיבוד בכל כך הרבה חיפוש, אפשר לדייק אותם קצת. מה מחפשים בבן זוג? מה חשוב? זו שאלה שאני אולי אנסה להגדיר משפט אחד, שאני אציע לכל חבריך, אם הלב רוצה והשכל לא מתנגד, או אם השכל רוצה והלב לא מתנגד, לכו על זה. Okay. אתה מחפש מישהו שהייתה הגדרה של אחד המשוררים שאומר מאוד מדויק, אני מחפש לב תקוותיי גם תקוותיו, יחוש עושר, יבין כאב. זו הגדרה יפהפייה ומאוד מדויקת. ואני אומר שוב, אם הלב רוצה והשכל לא מתנגד, או השכל רוצה והלב לא מתנגד, לכו על זה, אל תתעכבו, אלא ביחד תבנו את עצמכם ותתפללו. כי תפילה וברכת השם זה דבר שצריך כל הזמן. ואגב, אני אומר את זה לא רק לרווקים, גם לנשואים. כי חיי נישואין צריכים תחזוקה כל הזמן. האיש צריך להבין שרעייתו זה לא דבר מובן מאליו. הוא צריך לתת את מקסימום היחס, מקסימום ההתנהלות הראויה, וכנ"ל האישה אל האיש, בהחלט צריכים לתחזק את חיי הנישואין ולחפש, והתורה נותנת עצות רבות בדברים האלו. אחד הדברים בסוגיית טהרת המשפחה, שכל מהותה היא שאחת לחודש שוב יחפשו אחד את השני, והדברים הללו הם תועלתיים, לחפש, לבנות ולהתפלל לבורא עולם.